אוקיי, אוסי, תראי, זה קונספט אחר לחלוטין. זה קונדומיניום. מה זה קונדומיניום? זה מין שכונה כזאת יוקרתית שנכנסים אליה במין כניסה פרטית, וזה טאונהאוזים. זה לא בתים, זה טאונהאוזים. עכשיו, היתרון הוא, א', שיש בריכה ומגרשי טניס וכו' וכו', ושאתה לא צריך לנקות את השלג ולא לעשות את הגינה ולא שום דבר, הכל מטופל. הבריכה זה חשוב מאוד לקיץ, כמובן שלא השתגעו משעמום אצלנו. עכשיו, הבית עצמו הוא כמובן יותר קטן, אבל יש פה עדיין מספיק, בוא נגיד, זה דירה, זאת תראה דווקא, זה טאונהאוז די מפנק. פה, הנה זאת בלה. בלה, say hi. To Osnat, my wife. Your husband is very nice and I'm sure you're lovely too. זה שירותים. אוקיי, זה הדלת כניסה, כן? פה יש מין כניסה למטבח שהוא אחלה מטבח, כאילו נחמד. פה יש פינת אוכל קטנה שבשולחן אוכל עם הנוף בחוץ. אפשר אותו? זה המטבח, הוא סבבה כאילו, מטבח ממש טוב. עכשיו זה הסלון, הוא לא גדול, למרות שהוא די מספיק לנו כמובן. יש פה מין שני מפלסונים כאלה לסלון, יש את זה ועוד אחד, פה אני לא יודע אם רואים את זה בצילום, אבל זה יורד מדרגה, אני אראה לך ככה. אופ, זאת מדרגה, אופה, זהו. ופה יש מין חצר כזאת. אוקיי, עכשיו פה אין שום חדרים, פה אין שום חדרים, מה שכן יש פה כניסה ירידה למרתף. אוקיי, המרתף הוא, אין לו אמבטיה, אבל הוא בסך הכל בסדר. יש לו, אפשר לשים פה בהחלט חדר, יש ארון, בהחלט אפשר לשים פה חדר לאורחים, סלש ילדה מתבגרת, ממש אין בעיה. פה יש מכונת כביסה ומייבש. עכשיו אני אעלה חזרה. אני אראה לחדרים. מה שיפה בבית הזה, שהוא במצב מעולה. אין פה הרבה מה כאלה חדשים, קונדו, נכנסים חדשים. זה פה, זה אמבטיה, בעצם ג'קוזי. אוקיי, זה חדר אחד קטן עם ארון קיר כזה כמובן. זה עוד חדר עם ארון קיר. קשה לתפוס את החדרים, כן? אבל את רואה שהצבע החדש והשטיחים חדשים, זה לא כל כך טריוויאלי. וזה החדר שינה ההורים, שיש פה גם עוד ארון ומקלחת, אמבטיה, ועוד ארון. כן, זה קונדו יפה מאוד, רוצים עליו 3,450.